הקימו את הבית ספר עוד לפני שאני הגעתי, ומאוד ריתק אותי ואתגר אותי להקים משהו מאפס ולגרום לכל העיר לנגן. בעצם מנגנים כאן על כל כלי הנגינה, יש לנו שיעורים פרטניים על פסנתר, גיטרה, כינור, צ'לו, חליל צד, קלרינט, סקסופון, חצוצרה, מה שתרצה. אנחנו מפעילים תוכנית של בית ספר מנגן בבתי ספר נחמיה תמרי וחנה סנש. שנה שעברה עוד התחלנו באמצע השנה עם כלי נשיפה, והשנה גם צירפנו כיתת צ'לו, כי אנחנו רוצים לבנות גם תזמורת של כלי קשת. אז יש לנו כנרים ואנחנו רוצים לצרף להם צ'לנים ולבנות אנסמבל. מתי נוכל בעצם ליהנות מהפעילות שלכם? מתי נוכל לבקר במקום הזה? אנחנו כל יום פתוחים מ8:30 בבוקר עד 8 בערב, והתושבים מוזמנים להיכנס ולחוות. תלמיד יכול ללמוד אצלנו שיעורים פרטניים על כלי ב-270 שקלים לחודש. שיעור כל שבוע, והוא גם מקבל בנוסף תיאוריה וסולפג' ויכול גם לשיר במקהלה. בקיצור, הוא יכול לגור כאן בעלות של 270 שקלים לחודש. יש קונצרט גדול בט"ו בשבט שמעלה אופרה גם בשיתוף עם בית ספר נחמיה תמרי, ויופיעו התזמורות שעובדות בבית הספר. תלמידה שלנו רויטל ניגאל, שאתמול היא הופיעה בתחרות ארצית לפסנתרנים צעירים, שהיו שם שופטים מחול, והיא קיבלה קומפלימנטים רבים וכיף גדול. עוד דברים שיש במרכז מוזיקה, יש לנו אולפן הקלטות מקצועי ברמה הגבוהה ביותר, שאנחנו עושים הפקות גם לדברים שלנו וגם לדברים מבחוץ. יש לנו הרכב קולי שמחר הוא מקליט כמה שירים שכבר מוכנים להם ואנחנו מעלים אותם על דיסק, ובאים גם מבתי ספר, מהעיר ומבחוץ לעשות להפקות, לימי הזיכרון, למופעי סיום. יש לנו אודיטוריום שהוא מדהים, ואני חושב שרבים כבר מהעיר התארחו בו. ובואו תעשו סיבוב ותראו את כל המתקן, איזה יופי.